שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב השאלה הבאה שנשאלתי, מה צריך לעשות האדם כדי להגיע לשלמות? מה זאת אומרת? יותר מפעם אחת הסברתי שיש בחיים שלמות ושהאדם אסור לו להתייאש מהשלמות. בנם צריך לדעת שיש שלמות ולנסות להשיג אותה ולא להאמין לאף אחד שאומר שאין שלמות. כאלה שאומרים שאין שלמות, הם בעצם אומרים שהם לא יודעים איך להגיע לשלמות. אבל מצד האמת אין דבר כזה אין שלמות, כי יש כזה שלמות ואפשר להשיג אותה. וכל מי שאומר שאין דבר כזה שלמות, זה רק בגלל שהוא לא יודע איך להשיג את השלמות. אבל מצד האמת יש שלמות. וכמובן שגם ההפך נכון. זאת אומרת, אם אתה לא רוצה להשיג שלמות, גם זה בסדר גמור, אבל בתנאי שתבין במוחלט שאתה לא רוצה להשיג שלמות. כי הסבל של האדם נוצר רק בגלל שהוא רוצה להשיג שלמות. מה זאת אומרת? אם ניתן לאדם את כל העולם ומלואו, גם אז הוא ירגיש רע. למה? כי הוא תמיד יגיד, אולי יש יותר טוב, אולי יש יותר טוב, אולי יש יותר טוב, אני רוצה יותר טוב, אני רוצה יותר טוב. עכשיו, לא יצויר שאדם היה אומר, אני לא רוצה שלמות, אז במילה זה כבר לא משנה כמה טוב לך וכמה רע לך. כי באופן יחסי, זה או שיש לך שלמות או שאין לך שלמות. ואם אתה רוצה שלמות, אז אתה תמיד תמשיך להרגיש רע, כי אתה לא בשלמות. אבל אם אתה לא רוצה שלמות, אז זה כבר לא משנה המינון, כי באופן יחסי לחוסר שלמות, מה זה משנה אם זה חוסר שלמות ב-90% או חוסר שלמות ב-10% או חוסר שלמות ב-5%, הרי בכל מקרה זה לא שלמות, אז מה זה משנה? והסיבה שהאדם תמיד מרגיש רע, ולמרות שכל מה שנותנים לו הוא תמיד מרגיש רע, זה רק בגלל שבתוך תוכו האדם תמיד מחפש את השלמות, והוא אומר, כן, אבל אני לא מוכן להתפשר על 99%, אני רוצה 100%. ואם יתנו לו 100%, אני אגיד, כן, אבל אני רוצה את השלמות, והשלמות זה 101%, וכו' וכו'. הרעיון הוא שלא משנה מה שיתנו לאדם, הוא תמיד הרגיש רע. למה? כי בתוך תוכו האדם רוצה את השלמות. וביחס לשלמות, 99% זה גרוע בדיוק כמו 5%, זה גרוע בדיוק כמו אחוז. כי ביחס לשלמות, גם ה-99% גרוע וגם ה-2% גרוע. למה? כי שניהם זה לא שלמות, שניהם זה לא 100%, שניהם זהים. ובן אדם צריך להיות אמיתי עם עצמו, או שאתה מחפש את השלמות ואתה הולך על זה עד הסוף, או שאתה מפסיק לחפש את השלמות, וגם אז תמיד טוב לך. כי בכל מקרה אתה כבר לא מחפש שלמות, אז בכל מקרה אתה יכול להתפשר על הכל, ומה שטוב טוב ומה שרע רע, ובכל מקרה לא צריך לשפר. ובעצם השאלה היא זה, אוקיי, מה צריך לעשות אדם כדי להגיע לשלמות? בהנחה שאתה רוצה להגיע לשלמות, מה אתה צריך לעשות? והתשובה לשאלה היא שלא משנה מה יעשה האדם בחיים ולא משנה מה הוא יבחר, איך הוא יבחר לחשוב ומה הוא יבחר לעשות, כל בן אדם ובן אדם יכול להגיע לשלמות בתנאי אחד, בתנאי שהוא יהיה אמיתי עם עצמו ושבדרך שבה הוא הולך הוא ילך איתה בשלמות. זאת אומרת, אם בן אדם בחר עצמו דרך בחיים, בחרת שאתה כעסן, זה בסדר גמור, בתנאי שמעכשיו אתה כעסן בשלמות. בחרת שאתה לא כעסן, מעכשיו אתה לא כעסן, אבל בשלמות. בחרת שאתה רוצה להצליח בחיים, תלך על זה עד הסוף. אבל בתחום מסוים, בסדר גמור, אבל תלך על זה עד הסוף בשלמות. בחרת שהתחלת להצליח בחיים באיזה נושא, והחלטת שהוא לא מעניין אותך, בסדר גמור, אבל תלך על זה בשלמות. זאת אומרת, מעכשיו זה לא מעניין אותך יותר. החלטת שאתה מחפש איזה מטרה בחיים, תחפש אותה בשלמות. החלטת שמשהו מסוים לא מעניין אותך יותר בחיים, אוקיי, אז הוא לא מעניין אותך יותר בחיים, בשלמות. רק אל תזגזג, רק אל תשקר על עצמך, אל תגיד, אני רוצה לעשות את הדבר הזה, אבל ככה וככה וככה, אין דבר כזה אבל, אל תשקר. אם אתה באמת רוצה את הדבר הזה, תעשה אותו עד הסוף. אתה לא באמת רוצה, ואם אתה לא באמת רוצה את הדבר הזה, אז אל תגיד שאתה רוצה אותו. אל תשקר ותגיד שאתה רוצה אותו. ואם אתה רוצה אותו באופן חלקי, גם זה טוב. אבל תגיד את האמת, תגיד, אני רוצה את הדבר הזה רק באופן חלקי. ובן אדם צריך, הקונספט הוא די פשוט, החשיבה היא די פשוטה. מי שרוצה להגיע לשלמות בחיים, זה לא משנה באיזה דרך הוא ילך, בתנאי שהוא ילך באותה הדרך בשלמות. החלטת שתחום מסוים מעניין אותך בחיים? טוב מאוד, דרכו אתה יכול להגיע לשלמות המוחלטת של החיים, בתנאי שתלך בדרך הזאת עד הסוף בשלמות. והדגש העיקרי הוא זה שלמות. עכשיו, מה זה אומר שלמות? מה זה אומר פרקטית ללכת עד הסוף בשלמות? פירושו שבן אדם בכל תחום ותחום צריך לשאול את עצמו במה אני יכול להשתפר, מה אני יכול לעשות אותו יותר טוב. אתה עובד במקום עבודה כלשהו? יפה. והעבודה מעניינת אותך? בסדר גמור. דרך זה אתה יכול להגיע לשלמות. בכל דבר תשאל את עצמך, מה אני יכול לעשות יותר טוב? איך אני יכול לקצר את התהליך הזה יותר מהר? מה המטרה של התהליך ואיך אני משיג אותה בצורה יותר טובה? איך אני יכול לייעל את התהליך? איך אני יכול לעשות את הדבר הזה יותר טוב? בכל תחום ותחום תשאל את עצמך מה אני יכול לעשות יותר טוב. ובעבודה שלך תנסה להיות יותר טוב, לא בשביל המשכורת, כי המשכורת לא מעניינת. תרוויח יותר או תרוויח פחות, בכל מקרה לא תהיה מרוצה.
כן, כי לא משנה כמה שיתנו לך, אתה בכל מקרה לא תהיה מרוצה. תנסה להיות יותר טוב בעבודה בשביל עצמך, בשביל לפתח את היכולות האישיות שלך. בן אדם צריך תמיד לחפש את השלמות בשביל עצמו, בשביל לגלות את השלמות שבתוכו, כי בתוך כל בן אדם ובעולם, בתוך כל בן אדם ובן אדם בעולם, יש את היכולת לחוות שלמות. ומי שרוצה להשיג את השלמות הכללית של העושר, צריך ללמוד לעשות את מעשיו בצורה שלמה. בשלמה פירושו אמיתית. תהיה אמיתי עם עצמך. אתה רוצה משהו, תעשה את זה באמת. אתה לא רוצה משהו, אל תעשה את זה באמת. אל תשקר, אל תגיד אני גם רוצה וגם אל תעשה. אל תשקר. אתה רוצה לעשות גם וגם, זה בסדר גמור. תגיד, אני רוצה לעשות גם וגם. רק אל תשקר ותגיד, לא, אני רוצה רק את זה ואני בכל זאת לא עושה. אל תזגזג עם עצמך. ובכל תחום ותחום בן אדם צריך לחפש מה אני יכול לעשות יותר טוב, איך אני יכול לשפר את המצב. אתה רוצה שלמות? בסדר גמור. בכל דבר ודבר תחפש איך אתה יכול לעשות יותר טוב עד שתגיע לשלמות. ואפילו הדבר הכי קטן, בן אדם צריך לשאול את עצמו מה הדבר הקטן ביותר שאני יכול לעשות כדי לשפר את המצב שלי. אפילו הדבר הקטן ביותר, כי בן אדם שהוא נמצא במדבר צמא למים, הוא יעשה אפילו את הפעולה הקטנה ביותר כדי להשיג מים. הוא לא יגיד, עזוב, מה, אין לי כוח לעשות את זה ואת זה. הוא יעשה כל דבר ודבר ודבר כדי, אפילו למכור את עצמו לעבד, כל דבר, אפילו אם הוא מוכן לסכן את החיים שלו, תמורת להשיג מים. למה? כי אם אני לא אשיג את המים במדבר, אז מה יעזור לי שאני בכלל חי? כאילו, בכל מקרה בסוף אני מת. אז אם בכל מקרה בסוף אני מת, לפחות אני אסתכן בשביל להשיג מים. הרעיון הוא שמי שרוצה להיות מאושר בשלמות, צריך לחפש את האושר בשלמות. זאת אומרת, אם אתה באמת רוצה להיות מאושר, מעכשיו הדבר היחיד שחשוב לך בחיים הוא האושר. ואני חדד, לא הדבר שהכי חשוב לך הוא האושר, אלא הדבר היחיד שחשוב לך בחיים הוא האושר. כי אם האושר שלך מתנגש באיזה משהו, ואתה מוותר על האושר שלך תמורת איזה משהו, זה אומר שאתה לא באמת מחפש את האושר. כי אושר פירושו אושר אמיתי. מי שרוצה אושר אמיתי הולך עד הסוף על מה שהוא רוצה. אם אתה מסוגל להתפשר על האושר שלך תמורת איזה משהו, זה אומר שאתה לא באמת רוצה להיות מאושר. ומי שרוצה להיות מאושר בשלמות צריך לחפש את האושר בשלמות. ויש לאדם בחיים שלו במשך היום הרבה דברים קטנים שמונעים ממנו להיות מאושר. והאדם אסור לו לוותר על האושר. אתה רוצה להיות מאושר באמת? אם לא בא לך להיות מאושר, זה גם בסדר גמור, אבל תגיד, אני לא רוצה להיות מאושר, אל תשקר, תגיד, אתה רוצה להיות מאושר. אבל אם אתה רוצה להיות מאושר, אז תהיה אמיתי עם עצמך. אם יש משהו שמונע ממך להיות מאושר, בשביל האושר שלך שווה לשנות את הדבר הזה, בכל מחיר. עוד פעם, צריך לעשות את זה בהיגיון. זאת אומרת, לא יצויר שהיית יודע שהאושר נמצא פה, ואם אתה באמת עושה את הפעולה הזאת והזאת, אתה מקבל את האושר, לזה לא צריך היגיון. קפוץ על האושר ושכח מכל השאר. מה אכפת לך מכל השאר? אם אתה עושה משהו מסוים וזה הופך אותך למאושר בוודאות, מה אכפת לך, מה אכפת לך מכל שאר הדברים? לך לאושר, תאמר עליו, ולא אכפת לך מכל שאר הדברים. העניין הוא שלפעמים בן אדם לא מאושר באיזה משהו, וגם אם הוא יעזוב אותו, הוא עדיין לא יהיה מאושר. ושם צריך לעשות את ההיגיון, לעשות את זה בחוכמה. אבל ברעיון הכללי, בן אדם צריך לחפש את האושר בשלמות. ומי שמחפש את האושר בשלמות, ומי שעושה את מעשיו בשלמות, בסופו של דבר הוא מגיע לשלמות האמיתית של החיים. ושיהיה לכולם המשך יום טוב בשלמות.